האמת שאני לא ראוי לדבר, שנערב. פשוט כבוד הרבנים הגאונים, גאון הגדול הרב רבי אהרון ירחי, השם ישמרו בחייהם, הרב הגדול, רבי אברהם בן חיים, השם ישמרו בחייהם, והרב רבי, כל הרבנים שיש כאן, והבנים של הרב. החשובים והקדושים. הגמרא אומרת, תלמידי חכמים, אין אור של גיהינם שולטת בהם. מאיפה לומדים? כלומר, חומר מסלמדרה. סלמדרה היא נבראת מהאש, כשהאש דולק הרבה זמן, יוצא סלמדרה. תלמידי חכמים, שכל גופן זה אש, שנאמר, הלא כל דבריי כאש נאום השם, לא כל שכן שאין אור של גיהינם תשלוט בהם, אין דבר כזה שאש של גיהינם תשלוט בהם. כתוב בגמרא, איוב אמר, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. למה? הוא אומר לפני הקדוש ברוך הוא, פונו של עולם, ברת השור, פרסותיו סידוקות. ברת החמור, פרסותיו קילוטות. ברת הגהינם, ברת הגן עדן. ברת הצדיקים, ברת הרשעים. מסבירים המפרשים מה הוא רוצה בזה איוב. אולי זה הרב דסלר. הוא אומר, אם ניקח חמור, נחתוך לו את הרגליים, נדביק לו פרסות של שור, הוא יהפוך להיות שור? אין דבר כזה בעולם. תיקח שור, תחתוך לו את הרגליים, תדביק לו של חמור, הוא יהפוך להיות חמור. לא יהפוך להיות חמור. אומר לבנו שלה, מה אתה רוצה? ברת הצדיקים, ברת הרשעים, יש גם מעם ישראל, מה אתה רוצה לרשעים? אומר לו, זה לא דומה. למה? נכון. אבל יש ברת יצר הרע, ברת רשעים, וברת תורת תבלין. התורה זה כמו אש, היא שורפת. היא יכולה להפוך את האדם על ידי שהוא לומד בתורה, או משקיע ראשו ולובו בתורה, על ידי זה היא יכולה להפוך אותו לבריאה אחרת, לאדם אחר. כמו שכתוב, פגע בך מנובל זה, מושכו לבית הלום מדרש. אם אבן הוא נימוע, ברזל הוא מתפוצץ. אני אגיד, אם אבן הוא מתפוצץ, אם ברזל נימוע. אלא הכוח הגדול של התורה זה להפוך את האדם. יש לה כוח. זה לא שור, זה לא חמור. שור בן יומו, קרוי שור. שור. אבל איך שהוא נולד, כך הוא ממשיך. בן אדם יש לו שכן. קדוש ברוך הוא ברא אותו חלק כאילו ממען. ויפח באפיו נשמת חיים. האדם זה הבריאה הכי חשובה בעולם. יש לו כוח אדיר. הוא מתחיל לגדול, נהיה לו חוכמה בינה ודעת, גודל, יכול להיות תמיד חכם הכי גדול בעולם, להיות דבר מופתי שאין, אין כמו הדבר הזה בעולם, אין דבר כזה. אדם יכול להגיע למעלות נשגבות ונעלות, שאין כמותם בעולם, על ידי כוח הלימוד התורה. זה כוח אדיר, כשאדם לומד
מחדד את השכל שלו, והוא משקיע, יכול להתעלות ולהתעלות ולהתעלות, ולהגיע למדרגות רמות. חמור ושאול לא יכולים להגיע לשום דבר. אין דבר כזה, אבל האדם יכול, יש לו כוח. ראינו אצל מורנו ורבנו. איזה אמנה של תורה, איזה חשק. איזה חשק אהבת תורה. איזה אהבה לזולת, שאין כמותה בעולם. הוא היה אוהב כל יהודי, ומכבד כל אחד. מוקיר כל חכם, קטן. היה לוקח אותו, מחבב אותו, מעלה אותו, מדריך אותו. עושה לו, נראיתי כמה פעמים, איכשהוא מציל הרבה תלמיד החכם, ממושה גדולה. ישב, והוא הציל אותם, הכל בחוכמה ובתבונה, שלא יתביישו. וזה אהבה היה לו לזוגה, אהבה אמיתית. זה עכשיו, הימים הללו, זה הזמן של ספירת העומר. זה צריך להפגין, חיבור, אהבה, אחד לשני. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אומר מהר"ם אלשיך, יש באב שמות, באמצע של אב שמות, זה שני שמות אמצעיות. אחד התיבות של האמצעיות של האב 72 שמות, זה שם אני. א' נון יוד. וזה שם של דין. הוא אומר, אם ואהבת לרעך כמוך, יש לאדם אהבה, הוא אוהב את חברו, חזק ומכבד אותו ומסתדל בשבילו, אז אני, שם אני, הלפנוניות, זה מאב שמות, זה שם של דין, השם, נהפך להיות רחמים, נהפך להיות שם הוויה ברוך הוא, יוד כבבקה, שם של רחמים, ככה יש לו הכוח הגדול. ואיך אדם יכול באמת להגיע לזה? רבי חיים ויטן, אתמול היה פטירה של רבי חיים ויטן. אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה אפשר לקיים את זה בין איש לאשתו. אדם לא יכול לבוא, להגיד, אני אוהב את חברי כמו שאני אוהב את עצמי. אתה אוהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך? טוב, תקנה לך פיירחי, מכונית. אתה קונה לך בית, תקנה לך בית. אתה קונה ככה, תעשה. אתה אוהב את חברך כמוך? תעשה לו מה, אבל אדם לאשתו כן. קונה לו מכונית, גם לא יקנה. הוא עושה לה משהו, הוא יעשה לה גם כן, כך אומר באחו. אבל בכל זאת, אדם צריך להבין, שלא, דהלך סנה לחברך לא תעבית. מה אתה לא רוצה? שיעשו לך רע, יביישו אותך. תמיד תדאג איך לרומם את חברך, איך לעשות לו, איך לכבד אותו, שיהיה לו, שירגיש טוב. כמו שאתה רוצה שיעשו לך, תעשה לחברך. זה הכלל הגדול בזה. וזה היה הפגנה של רב שמעון בר יוחאי, שהוא קיבל את המסר הזה בכל רמה חברה וססה גידה. תמיד שהיה פוגש את התלמידים, היה מנשק אותם. אתם בואו אהוביי, בואו רעיי, בואו אוהבים זה את זה. ככה לשון הזוהר. חברי הקדישה, לא היה קוראים תלמידים, חברי הקדישה. כל הזמן זה היה בלשון של אהבה. ואז, בעל הכל, זה עמלה של תורה שאי אפשר להבין כמה עמלה של תורה, שזה באמת מציל את האדם ומשנה אותו. כתוב שבדור של רב שמעון בר יוחאי, כל כך רב שמעון בר יוחאי היה עוסק בתורה ומלמד תורה בכל רמ"ח איבריו וססה גידיו ובפרט סודות התורה, שזה אחד הדברים החשובים ביותר. עד כדי כך שהסוחרים היו מדברים כל הזמן בסודות התורה. כתוב בזוהר שהציפורים, כל כך הדור היה מקודש, שהציפורים היו מצפצפים דברי תורה. יש לו טוקיק. הטוקיק, אתה שומע אותו מדבר, סוגיות בגמרא כנראה. מה זה הוא שומע? הוא אומר, תרגם את זה. היה להם קדושה. כי רבי שמעון בר יוחאי, על ידי הלימוד התורה, היו עושים מסילות בדברם, ועל ידי האהבה והקרבה ולימוד התורה,
היה מזכך, היה מזדכך, הדור היה מזדכך. הזכות הזאת היא גדולה, בפרט המעלה שאדם לא רק מתעסק בפשט התורה, צריך גם להתעסק בפנימיות התורה. כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. בריתי זה התורה. אם אין אותה, אין חוקות שמיים וארץ, יש נשמה, כמו שיש נשמה לאדם. מה מעמיד את האדם זה התורה, גם יש נשמה לעולם. אבל אם זה, גם לתורה יש נשמה. תורה, הנשמה של התורה זה הפנימיות, זה סודות התורה. התורה שהוריד רב שמעון בר יוחאי לעולם. איזה זכות זה. מי שעוסק בתורה של רב שמעון בר יוחאי. היום התחילו בדף יומי מסכת יומה. יומה זה יום אחד, יום אדיר בימי שנה. תהיות יומה יום אחד. שהוא יום אדיר בימי שנה. אין כמו היום הזה. מה פירוש אין כמו היום הזה? אומר, אתם יודעים, בן איש חי כותב, אדם שלומד תורה בשבת, כל שעה בן איש חי כותב, 1,000 שעות. נכון, יש גם 17,000. כל שעה זה 1,000 שעות. רבי שלום בוזגלו, בספר כיסא מלך, כותב, על תיקוני הזוהר, יש לו מקדש מלך, יש לו כיסא מלך, יש לו כבוד מלך. כותב, כל שעה זה שנה. אם לומד, שנה. הוא אומר, אם לומד בשבת סודות התורה, זוהר הקדוש, כותב כל שעה 70 שנה. עכשיו אני אגיד לכם, אני ראיתי בספר של רבי ברוך רוזנבלום, יש לו אגדה של פסח, ברוך רוזנבלום. ראיתי אצלו באגדה, דבר שלא ראיתי. הוא כותב בשם רבי יוסף שורם, שהוא כותב, הוא אומר, אני הייתי בדרשה, יושב בשיעור של הרב רבי יוסף חיים בבגדד, שמעתי ממנו כל שעה, כמו שמעתי פה אחד אומר, 17 שעות. 17,000 שעות. הוא אומר ככה, והוא מביא מרבי בן ציר מוצפי, שהוא מביא, מסביר הרבה יותר שעות, נראיתי, הוא כותב, אני לא יודע להגיד לכם כמה, לא יודע. והוא אומר, מביא לזה ראייה מהרשש, מן הר שלום. אני לא יודע את זה, כלומר, לא מבין, לא. אבל מה? פעם דיברתי עם מורנו, עם חבי ציון, אמרתי לו, מכילה, כבוד הרב, שעה בשבת, לימוד תורה, 1,000 שעות. עוד אני מבין. הוא אומר, מעלה של שבת, כן. יש את הכוח רוחני, השבת. אדם לומד תורה בחול, אין לו כוח גדול. אדם לומד תורה בשבת, יש לה מעלה גדולה, 1,000 שעות. כמו אומר לך בן איש חי, אין מה לדבר. וראיתי אחר כך שהוא כותב בהקדמתו לספר, עכשיו יש שנת השמיטה. ספר של הלכות שמיטה, תראו שמה הוא כותב, אם שעה בשבת זה 1,000 שעות, אז הוא אומר, בשמיטה, שעה, כל השנה של השמיטה, 100 שעות. כך הוא כותב, תסתכלו, בהקדמתו. עכשיו, להבין את זה, מה, איך זה, מה זה? יש, רבי אליהו הכהן מזמיר, כותב בשבט מוסר, אומר שפעם נכנסה איזה רוח, באיזה אישה. הוא אומר, והוא הביא אותו להוציא את הרוח הזה. דיבר עם הרוח, הוא מכיר אותו. הוא אומר, בן אדם טוב. סיברתי לו שלא יענה את האישה הזאת. אז בכל יהיה ארוך, לא משנה. סוף דבר, הוא אומר, סיכמתי איתו יוצא. בשביל כן, אבל הוא אומר, אני, יש לי שאלות. אני רוצה בשבילי לדעת כמה שאלות. הוא אומר, אני שאלתי עוד נשמות, ואל תשקר לי, תגיד לי בדיוק, יש לי נפקא מינה. תשאל. הוא אומר, איך אתם הנשמות רואים
את העולם הזה. הוא אומר, אוי ואבוי מה שאנחנו רואים. הוא אומר, אתה רואה שמיים כחולים? אין דבר כזה שמיים כחולים. הכל מלא עשנות וכבשונות, ומזיקים, מחברים. רק אלה הם רשות לגוע בבן אדם להזיק לו. אבל הכל מלא לכלוך. כל לימוד שאדם לומד, כל תורה שאדם לומד, כל תפילה שאדם לומד, צריך הרבה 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 עוקפים בשביל הכל, אי אפשר. קשה לה לעלות, קשה לה להתעלות. הכל עומד. קשה! שבת, מתעלים העולמות, יש עילוי העולמות, הכל מזדקך, השמיים נראים כחולים, לכן יש כוח גדול בשבת. עכשיו, לפי זה, זה מובן, איך השבת מזדקך. עכשיו, מה הוא אומר לו? הוא אומר, הניקיון הכי גדול שיש, זה כיפור. כיפור זה שבת שבתון. זה אור שאין כמותו. ולכן העוצמה של יום הכיפורים, זה יום מיוחד שאין כמו זה. שזה נקי נקי. ואז האדם שמתפלל, בוכה, מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, תפילתו נשמעת. לפעמים זה מובן. שהקדוש ברוך הוא לקח לו יום בשבוע, כתוב, יש פסוק שאומר, לא זוכר הפסוק, שאומר שהקדוש ברוך הוא לקח לו יום אחד בשבוע. ימים יוצרו, כן, ימים יוצרו ולא אחד בהם. עשרתי שבעה ימים בשבוע, לקחתי לי יום אחד. מראתי, בשנה 665 יום, לקחתי לי יום אחד. מה זה שבת זה יום אחד של הקדוש ברוך הוא? יום כיפור זה יום אחד, יחיד ומיוחד. יום אדיר בימי שנה, יום אחד. הגמרא אומרת ביומה, שביום הזה, הגמרא אומרת, אין השטן שולט. יש 365 יום בשנה, השטן זה גמטריה 364. למה? ביום הזה הוא לא שולט. אין לו שליטה ביום הזה, השטן. זה יום קדוש. עד כדי כך, שכותב רבי יצחק בלזר, הוא כותב, שאם אדם יצום, נגיד, 10 שנים, על איזה עוונות שעשה, וישב על חרולים, ויתענה, ויעשה צומות, ובקשות, ותיקונים, לא יעזור לו כמו כיפור אחד. כל כך יש כוח גדול ליום הכיפורים. זה העוצמה. של יום כיפור. זה התורה של היום הקדוש הזה. זה האור של יום כיפור. זה בימים קדושים, שאדם לומד זה הרבה יותר. אבל בכל זאת, איך האדם יכול תמיד לזכר ולתקן את עצמו אם הוא לומד תורה, אם הוא ספוג תורה? נגיד לכם גם דבר אחד. מסלמה שאתם הכרתם חכם נתן סלם, אבא של רבי אברהם סלם, כבודו זוכר אותו? יפה. כן. אני זוכר שהספיד אותו רבי אברהם בנו, הביא פתק קטן להספיד. הוא אומר, אבא שלי נתן לי את הפתק הזה עם כל העוונות שלו, אולי 6-7 עוונות. כל החיים שלו. כבודו זוכר את זה? בהספד, אני זוכר. אמר, זה 6-7 עוונות. אומר, שלח אותי לחכמים לעשות תיקון על העוונות. כן, בפורט יוסף. אני זוכר. מה אני רוצה אבל להגיד לך? הוא היה לומד ומשמש את הרב ידיד הלוי. אני הכרתי הרב נתן סנים. היינו מתפללים איתו, משלימינו מניין בשחרית בשבת, בבית שלו. ויחזקאל סיטון היה החזן. היינו משלימינו שבת, היינו אוהבים לשמוע אותו. היינו קול נעים מאוד. גם רבי אברהם, שאם יאריך ימה בתו, יש לו קול נעים. זה... נעים זה מראות לשמוע אותו. חכם עובדיה אומר, שאפילו הסבא, רבי אברהם סלם,
אבא שחם נתן, אומר, הוא היה מתפלל ביששכר ובביוף, החזן של המכוונים, של המכוונים. הוא אומר, כולנו היינו הולכים להתפלל שם, גם אני הולך להתפלל שם, לא רוצה להתפלל במקום אחר. למה הנעימות שהייתה, אדם הביא נחלי דמעה, ואין נעימות כזאת בעולם. עכשיו הוא היה משמש אותו. חכם ידיד הלוי, היה לו מיד איתו, משמש אותו. ניתנו ביניהם, שמי שיפטר קודם, יבוא יגיד לחברו מה קורה בעולם העליון. טבע הדברים, מפתח חכם ידיד. הלוי? כן? ו... יום אחד חולם חכם נתן סלם, נמצא בחצר בית הכנסת אברהמוף, אחורי בית הכנסת. יש שם חתונה, עורך אותה, חכם ישוע, חכם ישוע שרבן. הוא נמצא שם בחתונה, ואומרים לו, הרב ידיד מחכה לך בצופיוף. הוא אומר, איזה מחכה? הוא נפטר. הוא אומר, לא, הוא בא שם, הוא מחכה לך. כך הוא רואה בחלום. אמר, טוב, אני אגמור החתונה, אני אלך לראות. גמר החתונה. והוא הלך. הלך לראות. הגיע לשם. והוא רואה. את הרב ידיד אומר לו, מה כבודו עושה פה? כבודו מהעליונים. הוא אומר, לא יתננו בינינו, שאני אבוא ואגיד לך. הוא אומר, תראה, אני לא יכול להגיד לך מה קורה. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך. מי שלומד תורה, משקיע את כל ראשו ורובו בתורה, דע לך, אין אש של גיהינם ישלוט בו. לא מכניסים אותו לגיהינם. אבל מה? יש לו פגמים, יש לו עוונות, צריך ללטש, לנקות את העוונות. איך ננתקה אותם? אמר, יש מים מיוחדים. מורחים עליו, זה הולך. מה לא מתראה? היה על השולחן ספר חוות יאיר. היה על הכריכה קטם, הולך מכריכה מעבר לב. נתתי מים, העביר על זה, יהיה חדש. שני הצדדים, הכל, אין. אומר, זה... אומר, חכמים גופים, ספוג תורה. כמה ספוג תורה לא יכול לשלוט בהם. יש של גיהינם, אין בעיה איתם. תכף תגיד את זה לכל החברים שיעסקו, יעסקו, יעסקו בתורה. לא לעזוב את התורה. אף אחד לא יחשוב שהקדוש ברוך הוא מוותר. אין ויתורים. הוא אמר לו. אבל תלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה ממילא, הם לא עושים עוונות, לא יתנו להם לעשות עוונות. אבל אם יש מה שיש, לוקחים מים, מעבירים עליהם. עכשיו אני הלכתי לנחם פעם את הרב עבדי. חזרתי לפה, לקחתי איתי טרמפ, את הרב סלם. אמרתי לו, אתה שמעת המעשה הזה? הוא אומר, בטח, זה בדיוק כמו אתה מספר לי, אני ראיתי זה כתוב באיזה מקום. אשדמה. לא ידעתי באיזה... אמרתי שאול יוסף, שרבי יוסף ידיד. אה, כתוב את זה שם? כן, לא ידעתי. חכם נתן סלם כותב את זה. אה? אז לא ראיתי שם. אז הוא אומר לי, כן, ככה היה המעשה. שזה פלא. זה דבר פלא. כמה אדם יכול לזכות אם הוא משקיע את ראשו ורובו בתורה? ואם עכשיו לוקח את עצמו לידיים, הוא ירא שמיים, הוא זוכה ללכת בדרך השם, הוא משקיע לתמוד את הגמרא כמו שצריך, חוזר עליה וחוזר, והלכה הלכה, חוזר על כל הלכה, וחוזר על כל הלכה, ועוד הפעם, משנן, משנן, הוא שמח, יש לו ביד, שס, יש לו פוסקים, שמח, ועם זה, גם הוא לומד בזוהר הקדוש, בפנימיות, יש לו זכות, יש כזה זכות גדול, יש כזה לאדם, איזה שמחת חיים, כן. איזה זכות גדולה. וזה, תראו אצל מורנו, יריס באורית התדירה, ולה מחזיק תיבותה לנפשי, שהיה מזכה את הרבים, ולומד תורה, וענווה גדולה מכולם. איזה זכות גדול.
שאדם מתנהג במידות טובות, בענווה, אוהב את הבריות, קרבן התורה, זה הזכות הגדולה ביותר. וזכה לבנים שממשיכים את הדרך הזאת. ואנחנו זכינו לראות אנשים כאלה, שכל הזמן יושבים ועוסקים בתורה. איזו זכות גדולה הזאת. חבל, חבל, עבדים לא משתכחים, כך זה רצונו יתברך. אנחנו מבינים. אבל אנחנו צריכים ללמוד מהדרכים האלה, שבת ולעסוק בתורה, להתמיד בתורה. זו זכות גדולה מאוד. ועכשיו זה הזמן, פני, עכשיו כל אחד ואחד בימי העומר האלה, מכין את עצמו לכבוד קבלת התורה. שיהיה בעזרת השם יתברך, שנזכה לקבל את התורה ברמה עברנו ושעשה גידנו. אבל זה לא בא לבד, זה לא נכנס לבד. אם אדם לא עמד בתורה ולא יושב ללמוד, לא מאבד את הלילות שלו סתם, בתורה, צריך לנצל כל לילה ולילה. ללימוד תורה, היום עכשיו הימים מתחילים להתארך. אדם מנצל כל רגע שיש ללימוד תורה. אין בעולם נחת רוח יותר גדול מזה. אנחנו גדלנו אצל החכם מרדכי של רבי. לא היה אצלו חסידויות. החסידות הכי גדולה זה היה שהיה לומד כל הזמן תורה. אם הייתי אומר לו שאני נוסע למירון, אמר לו, אתה רוצה לטייל, אתה לא רוצה ללכת למירון. ככה אמר לנו. אני לא יודע אם פעם הוא היה במירון, אני לא יודע. אבל כל הזמן, תראה אותו יומם ולילה לומד תורה. הוא אומר, זה נחת רוח הכי גדול לפני הקדוש ברוך הוא. אני רואה אותנו הולכים לחצים למקווה. הוא אומר, אם אתה באמת מתמיד ויש לך חשק ללמוד תורה, לא צריך מקווה. הלא כל דבר היקה, אין שני יום השם. התורה הזה מכירה, כי אם אתה בן כה מתבטא לך. אבל אם אתה לומד תורה, יש לך חשק. אתה לא צריך, לא צריך את זה. בשביל מה צריך מקווה? לא היה. לא היה חסיד, הוא היה חסיד של ללמוד תורה. ובאמת, היה זה כל התורה בעל פה, כל התורה בעל פה, הכל, ש"ס, פוסקים, עץ חיים, הכל, הוא אף פעם לא היה מלמד עם ספר. כל היה בעל פה, בעל פה, הכל היה. למה? מתמיד, יודע שהעיקר זה לימוד התורה. זה דבר אמיתי מאוד מאוד. שמזכה אותנו להתמיד וללמוד, שהדברים האלה יהיו לנו נשמת מורנו רבנו. זכותו יגיע עליכם. אני אמשיך עוד חמש דקות, הרב סדקה בדרך. טוב, אמשיך עוד חמש דקות. אגיד לכם עכשיו... אפשר, אפשר, אני... אני אגיד לכם עכשיו... זה עכשיו זה זמן העומר. העומר דבר גדול מאוד. מצוות העומר, מצווה שהצילה את עם ישראל הרבה הרבה. קודם כל, כל לימוד הקורבנות, מעלתם גדולה מאוד, שאדם לומד, עניין הקורבנות, שנאמר פרים שפתם. כתוב שאצל אברהם אבינו, אמר אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, טוב, מי יחפר על בניי? הוא אומר, יקריבו קורבנות בית המקדש, מחפר עליו. הוא אומר, מה יהיה כשיחרב בית מקדש? אין בית מקדש. מה יהיה? הוא אומר, לא, ילמדו מעשי הקורבנות, מחפר עליהם. הלימוד של מעשי הקורבנות, כשאדם לומד בתורה את הפסוקים של הקורבנות, דבר גדול. כל יום, יש לנו קורבן התמיד, שזו מקומה, כל הקורבנות. אם אדם יודע לזה את הפירוש, הוא לומד את זה טוב, אז הוא יודע, הוא שמח. יש אצלנו בישיבה, אנחנו עובדים על זה. להוציא על כל קורבן, להוציא עליו ביאור, על כתורת, על איזו מקומה, קורבן התמיד. אז יש לנו קשה לגלבינו בישיבה, הוצאנו על כל העבודה של יום הכיפורים. ביפה, הכל עם מולך, עם תמונות. גם הוצאנו עכשיו
גם עוד בנופה. משהו מאוד יפה, אבל כשאתה עובד על זה, אתה רואה כמה העומר הציל את עם ישראל. מצוות העומר. מה זה מצוות העומר? זה העומר שעורים. דבר ראשון, כתוב, נכון? אבל לפני כן, יש, קדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ואתה את בריתי תשמור. אם אתה תשמור את בריתי, אני נותן לך את ארץ כנען. כל ארץ כנען, אם אתה שומר את בריתי. נתן לו את כל ארץ כנען. מה זה את בריתי תשמור? תראה, המדרש אומר, בריתי זה היסוד. ברית מילה, אבל גם בריתי זה עומר התנופה. זה עומר שעורים. אומר, כמו שיש ברית לגוף, יש ברית לארץ. הברית לארץ זה עומר התנופה. עם ישראל זכו לירש את ארץ ישראל, כך כתוב במדרש, בזכות מצוות העומר. אמר להם משה, כשתכנסו לארץ ישראל, תעשו עומר, מצוות העומר. ככה היה. עם ישראל נכנס לארץ ישראל, עשו העומר, ואז הם כבשו, עשו הקפות יריחו, נפלה יריחו תחתיה, וכבשו 31 מלכים. בימי גדעון, איך כבשו? גם כן, על ידי מצוות העומר. על ידי זה שהם הלך גדעון בעצמו, הוא שמע חלום של אחד, שעומר מתגלגל במחנה וכו', והיה מצוות העומר. אמרו לו הקדוש ברוך הוא, 30,000 חייל, מה צריך 30,000 חייל? תגיד מי שירא ורך הלבב, שיחזרו לבית. ואז חזרו, נשאר 3,000. אמר, גם זה הרבה. 3,000, כן. גם זה הרבה. בסוף נשאר 300. מי מנקה, מי מנקה, מי קורא על ברכיו, כל אלה שקוראים על הברכיים, אלה משתחווים לעבודה זרה, תוציא אותם. כמה היו? 300. 300 ניצח את כולם. את כל מדיין. לא ישיר בהם שערים טופלית. פלא פלאות. כל זה מצוות העומר. בזמן המן, כמו שאמר עליו. איך, איזה, אמר, אם עורך היה עוסק בעומר השעורים. בזמן חזקיהו המלך. בסנחריב. 180,000 ראשי כיסות. כמה חיילים זה? 1.5 מיליארד חיילים. 1.5 מיליארד חיילים! באו. כולם עבדו מחוץ לירושלים. עסקו בעומר? אמר הקדוש ברוך הוא למלאך, שהולך לבשל את הפירות בלילה, הוא אומר, תראה, כשאתה עובר, בדרך שלך, תבשל להם את הבטן בפנים. תבחום, תעשה להם מטבוחה בפנים. תבשל להם את הבטן, את המעיים ואת הכל, תעשה להם. זה מצוות העומר. מצוות העומר, דבר גדול מאוד מאוד. חוץ מזה, זאת מצוות העומר יקרה וחביבה שאין כמוה. למה? כל לילה שאדם מברך ספירת העומר מביא אור גדול ובונה בשמיים עליותיו עד שנהיה ראויים. כל יום בונה עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה עד שנהיה ראויים לקבל את התורה. זה הימים האלה ימים חשובים. הרשש כותב שהימים האלה הם חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין ויסור ממנה. זה ימי קטנות. איך שהאדם משתדל בהם, כך הוא זוכה. הימים קדושים. כבוד מורנו ורבנו. Oh, boy.